עסקה מפורשת באורות. אורות המלחמה. כשיש מלחמה גדולה בעולם, מתעורר כוח משיח. עת הזמיר הגיע, זמיר הריצים. מה זה זמיר הריצים? הרשעים. רוצחים מהמם. הרשעים נפחדים מן העולם, העולם מתבשם, וכל התור נשמע. יש עוד כמה כאלה. זה גם נבואות בתנ"ך, שכל מיני דברים כאלה מעניינים יקרו. אני יודע, אולי זה מלחמת גוג ומגוג. גוג ארץ ומגוג. מה? מה זה אוקראינים? אוקראינים או יהודים? אני אומר שזה יבוא לאט לאט. תשמע, עם חוק הנכד לא כולם יהודים. לא, נראה שפה מביאים יהודים, לא? שחטו אותנו, עשו אותנו. מה, ממש? מביאים אוקראין למדינה. פרעות תח ותת הם שחטו. לא, זה אוקראינים, אבל... פרעות תח ותת, לפני 300 שנה, הם שחטו אותנו, וכל האלה ששחטו אותנו הפכו להיות גיבורים לאומיים. טוב, אז יש בתנ"ך, ריבונו של עולם, יש מקבצים על האומות. אז יש שלושה מקבצים, מקבץ אחד זה ביחזקאל, אחד בירמיהו, יחזקאל וישעיהו, ירמיהו ויחזקאל. יש עוד מקבצים בתנ"ך, אבל מקבצים קטנים יותר. וכל המקבצים האלה, תראו איך זה עובד, בואו נפתח עד ש... זהו, העסק מוכן? טוב, אז רק זה, תסתכלו שנייה ביחזקאל. נעשה רק דוגמה אחת קטנה. יחזקאל, יודעים איפה זה? בואו נעשה איזה שיעור. אני בעד. אפשר, כן, אני לא יודע אם זה פייר כלפי אנשים, יש אנשים שרוצים זה. תסתכלו, יש ביחזקאל, יש ריבונו שם, בא בחשבון עם אומות העולם. איך הוא בא בחשבון עם אומות העולם? עוד מעט נראה איך הוא עושה את זה ולמה הוא עושה את זה. תסתכלו ביחזקאל פרק כ"ה. יחזקאל פרק כ"ה מתחיל שם מקבץ של נבואות על העמים. זה יחזקאל פרק כ"ה. מי העם הראשון שריבונו שם בא איתו בחשבון? פרק כ"ה, יחזקאל פרק כ"ה, פסוק א', מה המון, יפה, ויהי דבר השם אלי לאמור, בן אדם שים פניך אל בני המון וינבא עליהם, אתם איתי? פרק כ"ה פסוק ג', יחזקאל פרק כ"ה פסוק ג', ואמרת לבני המון, שימו דבר השם אלוקים, כה אמר השם אלוקים יען, יש פה כל פעם יען, ואז בפסוק ד' מה יש? לכן, יש יען ואז לכן, יען ולכן, בגלל שעשית ככה וככה, לכן אתה תחטוף ככה וככה, אז יען אומרך האח אל מקדשי כי ניחל, הוא שמע שבית המקדש חרב וכולי, ולאדמת ישראל כי נשמה, שארץ ישראל נפכה להיות שוממה חרבה, ואל בית יהודה כי הלכו בגולה, אז מה הוא אמר על כל זה? האח, מה זה האח? איזה יופי, עם ישראל חוטף, בסדר? לכן הנני נותנך לבני קדם, אנחנו פסוק ד', לכן הנני נותנך לבני קדם למורשה, בסדר? ריבונו שם דואג להביא אומה אחרת שתיכנס בהם, בני קדם יבואו, אתה תהפך להיות מורשה, הם יורישו אותך, וישבו טירותיהם בך, את הטירות שלהם יושיבו בתוכך, נתנו בך משכניהם, המה יאכלו פריך, המה ישתו חלבך, ונתתי את רבה לנווה גמלים, עיר הבירה שלכם תהפך להיות לנווה גמלים, בסדר? במקום מרבירה תהפך להיות מקום מרבץ לגמלים, ואת בני עמון למרבץ צאן, וידעתם כי אני השם. כה אמר השם, וכולי, יש פה עוד המשך, תסתכלו רגע פסוק ח', כה אמר השם אלוקים, יען אמר, מואב, יען, ואז בפסוק ט', לכן, יען ולכן, יען אמר מואב וסיר, הנה ככל הגויים בית יהודה, כמו כולם וזה, זלזל בנו, לכן אני פותח את כתף מואב, מהערים, מערב מקצהו, צבי ארץ בית הישימות, בעל מון, לבני קדם על בני המון ונתנתיה למורשה, למען לא תיזכר בני המון בגויים. כן, שלא יזכרו אותה. במואב ועשה שפטים, וידעו כי אני השם. וכולי וכולי וכולי, יש פה מקבץ של עמים, וזה מאוד מעניין לראות כל אומה, איך ריבונו שם נכנס בהם בלי ברקסים על מה שהם עשו. תסתכלו למשל בפרק ו', דיברנו פעם, נראה לי, על צור פה בשיעור. תסתכלו בפרק ו', פסוק א', והיא בעשת 12 שנה באחד לחודש. מדובר בשנת החורבן, בסדר? והשתי עשר שנה, לא, כן, זה שנת ה... בלבלתי. כן, זה שנת החורבן. והיא בשתי עשרה שנה באחד לחודש, היה דבר השם אליי לאמור. בן אדם, יען, ואז זה פסוק ג', לכן, יען ולכן, נכון? בן אדם, יען אשר אמרה צור על ירושלים, האח, נשברה דלתות העמים נסבה אליי, אנחנו... נסובב הכל אלינו מירושלים, ניקח את כל הרכוש של ירושלים אלינו וכולי, היא מלאה חרבה, לכן, כה אמר השם אלוקים, הנני עלייך צור, ועליתי עלייך גויים רבים, ריבונו של עולם מביא גויים רבים, שכסחו להם את הצורה, כי עלות הים לגליו, כמו שהים בא עם הגלים שלו, ככה הם ישטפו אתכם, ושיחתו חומות צור, והרסו מגדליה, ושיחיתי עפרה ממנה, אני לא אשאר שם עפר מרוב שאני אשטוף אותה, נתתי אותה לצחיח סלע, כי הרי צור הייתה אי,
אז ישטפו אותה פשוט. משטח חרמים תהיה בתוך הים. משטח חרמים זה מקום שמייבשים שם כל מיני דברים. תהפך להיות למקום לייבוש דברים. בתוך הים, כי אני דיברתי נאום השם. והייתה לבז לגויים, ונותי אשר בשדה, בחרב תהרגנה וכו' וכו' וכו'. אז ריבונו שם ככה נכנס, אומה אומה, כל אחד תקפו אותנו ככה, עשו לנו ככה. לא צריך לתקוף, רק סמכו לידינו, סמכו לעד שראו אותם ישראל חוטף. ריבונו שם לא נשאר החייב. כל אומה שזלזלה בנו, פגע בנו, דיברה עלינו קשה. כיסחה אותנו, לא משנה אם זה היה מפני שנה, שנתיים, 20 שנה, 300 שנה, זה לא משנה בכלל. ריבונו שם סוגר עם כולם חשבון. בסדר? ואז כאילו הכלי התקשורת מסקרים פתאום, הבבלים עלו על צור. אף אחד לא אומר, זה בגלל שצור אמרו ככה וככה על עם ישראל. אבל התנ"ך מספר לנו שזה הסיבה. יאללה, בואו נחזור לשמואל ב'. אז רק לשמוח. ציר, זמיר הריצים, מה? ודאי, פשוט, מה השאלה? בתקשורת, ביפי נפש כאלה, מדברים מסכנים האוקראינים וזה. סליחה, האוקראינים היו הכי נוראים בשואה. הכי נוראים. בקושי היה שם, שמעתי איזה מומחה אחד לאוקראינה, הוא אמר, בקושי היה שם חסידי אומת העולם. הם אלה ש... גם שהיו החסידים, הם הצילו אותם משאר האוקראינים, הם לא הצילו אותם. כן, היה שם נורא, האנשים שחיו באוקראינה, היו שם הרבה חילונים. שגרו שם, אז בכל שאר המקומות באירופה, כשהנאצים הגיעו, אז לא בעל זאת יהודי. אתה ישר רואה מי הוא יהודי ומי לא. אבל שם היה להם קשה, אז מי סיפק להם את המידע? ברור שמרוב הלשנות, מרוב הלשנות לא היה לנאצים מה לעשות עם כל הלשנות, הם לא הספיקו. לא הספיקו. ובמחנות, במחנות האוקראינים היו חיילים. ראיתם פעם את הבריחה מסוביבור? סרט, זה פעם. קיצר, שם החיילים היו, זה סיפור של מה שמתואם עם המציאות. החיילים שם היו אוקראינים, חיילים ששמרו במחנות. אבל הפרטים כבר לא קשורים. מה זה? הפרטים כבר לא קשורים. האומה האוקראינית אולי כן, אבל מה, הילד הזה שעכשיו... יפה, אני שומע את זה בתקשורת. מה השם הילד המסכן? אותו דבר תגיד על המלאק, או שאתה לא חושב שצריך להשמיד את המלאק. המלאק, המלאק זה אומה... המלאק, שבאו לשאול ואמרו לו, בוא תשמיד את המלאק. אז אפשר גם לטעון, מה השם הילד המסכן? למה צריך להשמיע אותו? זה היה שבני ישראל יצאו ממצרים, עברו 400 שנה, למה המסכן הילד הקטן? אם לא היה מצווה באמת, זה היה נכון, אז יש מצווה. אז פה אין פה מצווה, ריבונו שם מכסח אותם, אז ריבונו שם יש לו את השיקולים שלו. כן, יש לו את שלו, אנחנו לא מדעתם די טוב אז אני אתן לכם את זה. יש כזאת, למה אני מסמוך? מה? שתקנמות. לא לסמוך, רק לדעת שזה דברים של ריבונו שלם. לא אמרתי... לא, לא, סליחה. לא, לא, אמרתי שהם מחו כפיים עלינו. כן, אני אומר, לא, אתה, אני מסכים. אנחנו לא צריכים לסמוך, רק צריך לדעת שזה... אולי אפילו לא עוררת רגש חמלה, זה גם דבר. אולי, אבל צריך לדעת שזה מהלכים אלוקיים. צריכים לעזור להם בסמים הומניטריים? זה כן, אני מסכים. מה, ליהודים שם? לא, לא. לא? שאתה הרבה לכם. לא, אני לא אגיד לך את דעתי. דעתי כתובה בתנ"ך. אתה רוצה, תפתח, תסתכל במלאכים. לא, דעתי כתובה בתנ"ך. לא, אני לא אגיד לך את זה עכשיו. אתה יכול להסתכל ולפתוח ולקרוא, ואז אתה תבין בעצמך מה התנ"ך אומר על הסיוע ההומניטרי לכל מיני כאלה גויים שתוקפים אותנו. אני אגיד לכם, רגע, שנייה, רגע, אני אגיד לכם איפה זה, שנייה. בפרק, רגע, שנייה, נעלם לי. רגע, אני כבר אגיד לכם. נו? למה זה נעלם לי? שנייה, אני כבר אגיד לכם. מלכים א' פרק כ'. מלכים א' פרק כ', אבל לא לפתוח עכשיו, אחרי זה בהזדמנות. יאללה, אני רוצה שנתחיל לשמואל ב'. יאללה, מלכים א' פרק כ', תסתכל, תראה שם את היחס שלנו לכאלה שכל מיני אומות אחרות. תקראו את הפרק, זה פרק מעניין. תאמינו לי. כמו כל הפרקים בתנ"ך. יאה, בואו נתקדם, אנחנו בשמואל בפרק ו', כן. פה זה אויב אבל. נכון. הוא נלחם נגדנו. נכון, והם לא אויבים שלנו. כרגע לא. כרגע לא. לפני 80 שנה, כן. מי שכחת, נכון, כי הזיכרון שלנו מאוד קצר. נכון, הזיכרון שלנו קצר, זה הבעיה. ריבונו שלם לא שוכח. שוב. זכור, תזכור. לא סתם ריבונו. אתה יודע מה זה עמלק? עמלק בעולם זה אומה שכל מטרתה... להשמיד אותנו, זה העניין בעולם. למה המלאק זה נכון לכולם? עד לפני למה המלאק זה נכון לכולם? מה זאת אומרת? בסדר, זה שהמלאק באמת זה ככה, אבל לא צובנו עליהם, לא צובנו על כל עם ועם להשחיד, להרוג ולאבד גם 400 שנה אחרי. צובנו על המלאק, מה זה המלאק? עם. שמה הוא? מה?
פגע בנו, אבל זה דווקא עליו. הם פגעו בנו. טוב, די, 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 זהו, בוא, בוא, יאללה, בוא רואה זה. לא עברנו פה בשיעור על עמלק לא מזמן? כן, שנה שעברה, נכון? כן, מה? רוצה לשאול? יאללה, בואו נתקדם, אנחנו בשמואל בית פרק ו'. רואים מה יש על הלוח? זה הסיכום של מה שראינו בסוף השיעור פעם קודמת. ראינו שבעלייה הראשונה, אז היה, נכון, דוד המלך הוא, מה זה הדין חבל הזמן? שהוא רוצה לעשות העלייה השנייה, הוא עושה, הוא לא רק אומר, טוב, פרץ השם פרץ ועוזה, טוב, הפעם אני אדאג שזה לא יהיה בעגלה, אני אדאג שאף אחד לא יתפוס את הארון ונגמר הסיפור. דוד בודק לעומק איזה דברים צריך לתקן, והוא יורד לפרטים הכי קטנים. בסדר? אפילו ברמת הלהקה שמזמינים איזה כלי נגינה להביא ואיזה כלי נגינה לא להביא, והוא פותח פה פתח עכשיו לעולמים. בסדר? איזה כלי נגינה מביאים לשמחות של קודש. בסדר? אז זה היה העלייה הראשונה. זה הייתה העלייה השנייה. ראינו שהצב ראשים ירד, טופים ירד, מנענים ירד. נוסף, חצוצרות ושופר. דברי ימים זה הסיפור עד לפה. ובדברי הימים גם מוזכר החצוצרות, ואצלנו כתוב השופר. בסדר? בסדר? גם אם לא, אז ככה זה כתוב. בסדר, תאמינו לי? בואו נקפוץ רגע לכמה מקומות אחרים. תסתכלו למשל בדברי הימים א' פרק כ"ה. דברי הימים א' פרק כ"ה. דברי הימים א' פרק כ"ה שמה, זה הכנות של דוד לקראת בניין בית המקדש. אמרו לו לא לבנות בית המקדש, אז הוא עשה הכל חוץ מלבנות בית המקדש. בסדר? אז כי את בית המקדש אסרו עליו, אז הוא יעשה הכל חוץ מזה. אז תסתכלו בפרק כ"ה, פסוק א', שמה מדובר על מה עושים כשמנגנים בעבודת בית המקדש. איזה כלי נגינה יש לנו שם? כינורות, נבלים, מציתן. כינורות, נבלים, מציתן. יש שם מצב ראשים? לא. יש תופים? יש מנענעים? יש חצוצרות? גם לא. אבל שלושת הדברים האלה כן יש, נכון? תסתכלו רגע בדברי הימים ב'. דברי הימים ב' זה כבר אחרי שנבנה בית המקדש. דברי הימים ב' זה ימי שלמה. בסדר? זה אחרי, זה בית דוד, הצאצאים של דוד. תסתכלו בדברי הימים ב' בפרק A. דברי הימים ב' פרק A. פסוק י"א, אתם רואים? בדברי הימים ב' פרק A, פסוק י"א. והיא בצאת הכהנים מן הקודש, כי כל הכהנים נמצאים, זה כבר בסדר, בית המקדש בנוי וכולי, בסדר? והיא בצאת הכהנים מן הקודש, כי כל הכהנים הנמצאים התקדשו, אין לשמור על המחלקות, והלווים והמשוררים לכולם, וכולי, תגידו לאיזה כלי נגינה יש שם? לאט לאט, הראשון, מצלתיים, נבלים, כינורות, חצוצרות. מה אין לנו? בסדר? יש כלי נגינה שנמנעים מעבודת, שבעבודת הקודש נמנעים מהם. בואו נפתח רגע בנחמיה. רק שנייה. עוד רגע נועם. בנחמיה, בפסוק, בבניין החומות. בנחמיה בפרק י"ב, בבניית חומות ירושלים. נחמיה פרק י"ב, בניית חומות ירושלים. נחמיה פרק י"ב, בפסוק כ"ז. אתם רואים מה היה המאורע שם? נחמיה, פרק י"ב, פסוק כ"ז. נחמיה, פרק י"ב, פסוק כ"ז. רואים מה המאורע שכתוב שם? חנוכת חומת ירושלים. ביקשו את הלווים בכל מקודם להביאם ירושלים וכולי. מה כלי הנגינה? מציתיים, נבלים, כינורות. בסדר? תסתכלו גם בפסוק מ"א. מה עוד יש לנו שם? חצוצרות. מה אין לנו? לא מנענעים, לא תופים, לא עצב ראשים. גם לא שופר. שופר לא צריך בכל הזדמנות. דוד רצה ליצור בעלייה של הארון אווירה של חרדת קודש, של ראש השנה, בסדר? ראש השנה רוקדים ושמחים, אבל יש שם חרדת קודש, נכון? כשהרב אליקים תוקע בשופר, כולם בתממה, נכון? כל העולם, אף אחד לא זז, לא משמיע הכל. זה מה שהוא רוצה, חרדת קודש, בסדר? וגם, אני אגיד, סותר. אחרי זה אפשר גם לרקוד, כתר מלוכה וכו'. בסדר? כן, מה? פרק י"ב. הרבה היה גם ריקודים שדוד עשה. מה? היה גם ריקודים שדוד עשה. ריקודים! בואו נדבר על ריקודים. ריקודים דיברנו פעם קודמת. ריקודים אמרנו שהיה הבדל. בעלייה הראשונה מי רקד? כולם. בעלייה השנייה? דוד. דיברנו, אתה נכון אמרת את המיץ וטנץ? זה גאוני, וואי, אתה גאון. וואו, אתה גאון, זה כל כך ממחיש. לא, כי באמת זה מה שהלך שם. דוד המלך רוקד. זהו. ככה ממש מהפסוקים, לא כתוב שמישהו אחר רקד. דוד המלך רוקד, כולם מסתכלים עליו. זה מדהים, אה? לא יודע, אני ניסיתי להתקשר לדוד, הוא לא ענה לי. אין לי מושג, לא יודע. אני בתהילים אומר, אני לא בתוך מקום.
נכון, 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 אבל אתה רואה שכשיש את המאורות האלה, משום הכלי נגינה האלה לא נמצאים. לא יודע, לא מצאתי איזה שום הסבר. לא יודע. אבל אני לא בא להוריד אתכם הלכה למעשה. אני לא בא להגיד לכם שכשתתחתנו בעזרת השם אל תביאו טופים. זה לא, אנחנו לא בשיעור הלכה לחתונה. בסדר? רק באתי להגיד מה שהתנ"ך רוצה להראות לנו, שדוד פה מה זה דקדק, ובדק דבר דבר מה נכון, מה לא נכון, ותיקן דבר דבר. בסדר? כי הוא רצה שהעלייה תהיה כמו שצריך, זה מה שהתנ"ך נראה לי רוצה לספר לנו. כן, נועם. למה הוא לא עזיק? אבל למה? לא יודע, הכל. יש הרבה דברים שאני לא יודע. יאללה. אפשר להגיד שטופים זה גורם להרבה יותר מדי... נכון, אפשר לשער, נכון. אפשר לשער שזה גורם אווירה אחרת, שזה מייצר אווירה אחרת. הטופים, עשה ברושים, זה לא יודע, זה יכול להיות שזה יוצר אווירה אחרת, אווירה שלא מתאימה, אבל זה יכול להיות, אני נזהר, לא ראיתי את זה בשום פרשנים, אם היה פרשנים שהיו מתייחסים לזה, אז הייתי אומר לכם, אבל מה שאני ממציא מעצמי, אני מעדיף לא להרחיב בו יותר מדי, זאת אומרת, כאילו לא המצאתי, אתם רואים, כאילו ראיתי את זה, חיפשתי בתנ"ך, מה שעשיתי לכם עכשיו, עשיתי את זה בעצמי, ראיתי שהיה שינוי, עשיתי את ההשוואה בין העלייה הראשונה לעלייה השנייה, ראיתי שבעלייה השנייה דברי הימים פתאום יש כלי נגינה אחרים, התחלתי, אמרתי נעבור בכל התנ"ך לחפש את הכלי נגינה, ראיתי שוואלה באירועים המרכזיים זה הכלי נגינה שיש, למה? לא יודע, לא מצאתי, פרשנים לא מדברים על זה, מה לעשות, לא פותרים לנו הכל, אם תמצאו תגידו לי, אני אשמח לשמוע. יאללה, בואו נתקדם. אז דיברנו על כל מיני דברים שהשתנו, יש דברים, דיברנו על הקורבנות שהקריבו כל שישה הזה, תסתכלו. תסתכלו בפסוק י' ג' ויהי כי צעדו נושא ארון השם שישה צעדים, ויזבח שור עומרי, דיברנו על זה? כן. הסברנו מה זה מרי? כן, ג'מוס. ראינו מה הקריבו בדברי הימים? כן. הקריבו שם בסוף שישה. אתה לא היית בשיעור שעבר, אבל. נכון, עכשיו הייתה הגזה. אתם זוכרים? מישהו זוכר? לא? תסתכלו רגע בדברי הימים. דיברנו על זה? פתחנו שם? כן. אף אחד לא זוכר, בהקלטה, אבל כנראה שזה לא שמו את ההקלטה. תסתכלו בדברי הימים, דברי הימים א', פרק ת' ו', פסוק ו'. תשימו שם סימניה, דיברנו על זה שבוע שעבר, נכון? דברי הימים א', פרק ת' ו', פסוק ו'. אתם רואים מה קורה שם, איזה קורבנות? שבעה פרים, שבעה אלים. לא דיברנו על זה שבוע שעבר? מי הקריב את זה? הכהנים, ושסחבת. לא הכהנים, הלוויים. הלוויים הם הקריבו, מתי הם הקריבו את זה? כל שישה צעדים? לא. דוד הקריב כל שישה צעדים שור עומרי, הם הקריבו כנראה בסוף, בסדר? אז זה היה דבר נוסף. סיפרנו על איך הם סחבו את זה, בעגלה או לא בעגלה? ראינו את זה? איפה ראינו? ראינו... ראינו פה בשמואל ב'. תסתכלו בפסוק י' ג' אצלנו, אתם רואים? ויהי כי צעדו? נושא ארון השם שישה צעדים, זאת אומרת היו נושאים, אבל בדברי הימים זה כתוב יותר במפורש. תסתכלו בדברי הימים א' פרק ת' ו' פסוק ת' ו', אתם רואים מה כתוב שם? ויישאו בני הלווים את ארון האלוקים כאשר ציווה משה כדבר השם, רואים מה כתוב? ואני מהיר מדי. בכתפם במוטות עליהם, בסדר? זה גם בכתף, גם במוטות. אם אתם זוכרים, בעלייה הראשונה אמרתי שאפילו שסחבו את הארון, אפילו במוטות לא עשו את זה, סחבו, תופסו אותו ככה, את הארון כמו שהוא. זה לא כתוב מפורש בפסוקים, הפרשנים מסבירים את זה, אבל פה זה היה בכתפם, במוטות, בדיוק כמו שהיה במדבר, לא היה שינוי. תסתכלו עוד דבר, אם אתם כבר פה בדברי הימים א', בפסוק ת' ו', אתם רואים מי סחף פה את הארון? מי סחף בפעם הראשונה? סבא אחי. נכון, הם, או עגלה נוסע, נכון, אבל פה הלוויים נוסעים. מי באמת אמור לשאת את ה... במדבר, מי נסע את הארון ממקום למקום? הלוויים. מאיזה משפחה? קהת. בסדר, הם סחבו את הזה, אז גם פה, הוא עושה ממש תיקונים. עוד תלכו עוד פסוק אחד אחורה, תראו מה הכהנים והלווים עושים לפני שהם הגיעו לאירוע. מתקדשים. מה קרה? בפעם הראשונה לא התקדשו. לא היה כדי, בסדר, באים, מה, כל פעם שאנחנו באים למסעת ספר התורה, אנחנו הולכים מתארים קודם וזה. פה, בעלייה הראשונה כנראה זה לא, אבל בפעם השנייה הוא דרש זה, התקדשות. פעם אחת הייתי... סחבו את הארון הפעם, צריכים להתקדש לפני. בסדר, אין חינם. הייתי משגיח. בתחילת כושרות, שכושרות הוקמה, לפני שתומר בן צבי נכנס לסיפור, היה מישהו אחר בכלל שהיה אחראי על זה, אז הייתי בקורס הראשון של כושרות. שווה, מי שלא עשה קורס כושרות, מה שווה לעשות? כמה זמן זה היה? שנייה, אני אגיד לך. שהייתי בן 17 שנה, משהו כזה,
17-18 שנה, משהו כזה. אתם יודעים איך כושר עוד כמה? איך כושר עוד כמה? היה כל מיני מקומות ש... כל מיני מקומות ש... כאילו הגענו, ולא היה... לא היה שם השגחה, לא היה כשרות. זה צץ מהשטח, התחילו החתונות בישיבה, והגענו מכל מיני מקומות, והמצב שם היה על הפנים. מזה הכל התחיל, מהחתונות הראשונות של הישיבה, מזה כושרות הוא כבר. הגעתי פעם אחת למקום בבני ברק, לא היה שם כשרות. שם שם איזה משגיח זקן בן 90, לא זז מהמקום. שאלתי, יש פה תעודה וזה, כלום, שום תעודה, שום זה. אמרו לי, הנה המשגיח, באדם שבקושי זז, באמת, הוא בקושי זז. טוב, די, זה לא הנושא שלנו. בקיצור, אז למה אני אספר לכם על כושרות? כי הגעתי פעם אחת לאולם ויטראז', מכירים את אולם ויטראז' בזה, נס ציונה? יש שם כשרות חתם סופר, זה לא משהו, נכון? אבל זה מקום חבל על הזמן, אני לא יודע מי המשגיח שם היום, לא הייתי שם הרבה זמן, אבל פעם אחרונה שהייתי שם, אז באתי לדבר עם המשגיח, שאלתי אותו כל מיני שאלות, אז הוא ענה לי, התלהבתי חבל על הזמן, אמרתי לאשתי, אפשר לאכול פה בנחת, זה עוד לפני שהיה כושרות שאמרו לך איפה אפשר לאכול, איפה אפשר לאכול, כל מקום היית צריך כבר בעצמך. בקיצור, אז אמרתי אשתי, אפשר לאכול וזה. בקיצור, אני רוקד וזה, זה היה חתונה של קרובי משפחה של אשתי. בקיצור, באמצע הריקודים, מגיע משגיח, שולף אותי מהריקודים. אמרתי, מה אתה רוצה? תתן לי ריקוד, לא אמרתי לו את זה. בקיצור, בוא אני אעשה לך סיבוב במטבח. הוא עושה סיבוב במטבח, הייתי בשוק מרמת הכשרות שם. באמת חבל, אז מה, יש לו כלובים לנעול את הבשר בלילה, שלא יחליפו, שרק לו יש את המפתחות, הוא פותח את המטבח בבוקר. חבל הזמן, בקיצור, אחד הדברים שהפתיע אותי, וזה קשור לענייננו, שהוא מעמיד שם בבוקר, כל המלצרים, עושה להם מסדר. מה עושה לכולם? נוטה להם ידיים. נטיית ידיים של בוקר, כי איך הם יגעו בידיים טמאות עם הבורחל? הוא עושה להם מסדר בוקר, דואג, הוא נוטה להם את הידיים בעצמו. דואג שכולם יתקדשו. משהו מטורף. זה משהו, אני לא יודע אם הוא עדיין שם או לא, אבל זה, אני בחיים שלי, הייתי בהמון עולמות, תחקרתי המון משגיחים בחיים שלי, מעולם לא שמעתי כזה דבר. הוא בדיוק למד את הפרק, בגלל זה הוא יעשה את זה. בוקר או שלפני? לא, איך שהם מגיעים לעבודה, מסדר נטיית ידיים. גאים, לא נדלו בבוקר. כן, כן. יאללה, בואו נחזור לעניינו. בקיצור, אז הם מתקדשים. ככה כתוב, ככה כתוב זה, בסדר? יש עוד דבר שגם זה קרה רק בעלייה השנייה. כשדוד מעלה בעלייה הראשונה את הארון, איפה הוא מתכנן לשים אותו? תסתכלו, תסתכלו בפסוקים, תחזרו לשמואל ב', אבל תחזיקו בדברי הימים, אתם זוכרים. תסתכלו בשמואל ב', תסתכלו מההתחלה, עד סוף העלייה, שלמעשה זה למעשה מגיע עד לפסוק ט'. אין הרבה לקרוא. מפסוק א' עד פסוק ט', איפה דוד תכנן לשים את הארון? אליי. מה? אליי. איפה כתוב שהוא אמור לשים את הארון? אליי, איפה זה? לא כתוב. תסתכלו, תסתכלו בבקשה בפסוק י' ז', בעלייה השנייה איפה הוא תכנן לשים? בתוך האוהל. מתי הוא נתת האוהל? לפני העלייה הראשונה או לפני העלייה השנייה? השנייה. יפה. תסתכלו בדברים א', פרק ט' ו'. בערך המקום לארון אלוהים ואת לא אוהל. מה? פסוק א'. פסוק א', אתם רואים? בדברים א', פרק ט' ו' פסוק א', אתם רואים מה כתוב? ויעש לו בתים בעיר דוד, ויחן מקום לארון אלוקים ויית לו אוהל. זה היה לפני העלייה השנייה. בסדר? העלייה הראשונה הייתה, סליחה, חפלה. בלי ארגונים. עלייה שנייה, מאורגן מ-א' ועטף, הכל לפרטי פרטים, דאגו לכל הפרטים, גם לנטילת ידיים בבוקר, גם למי מנגן, מה הכהנים והלווים צריכים לעשות קודם, צריכים להתקדש, מי נושא, איך נושא, מי מקריב, מתי מקריב, הכל היה מתוכנן מפרטי פרטים, לאיפה ארון מגיע, לא סתם להביא לירושלים וזהו, נטו שם ארון מסודר, הכל היה מתוקתק. בסדר? זה דוד המלך. אני לא חושב את זה בהתחלה, בפעם הראשונה כבר, כי זה ארון מביא את השם. יש דברים שלומדים שבע יפול צדיק וקם. המיוחד אצל דוד זה לא למה הוא לא עשה קודם. היפה הוא שהוא עושה אחר כך. זה דוד. דוד הוא מיוחד מאוד בתיקון שלו בחיים. אנחנו כשנגיע בעזרת השם, לא נסיים את זה השנה, אבל כשנגיע לדוד ובת שבע, זה הדבר המדהים שיוצא מהסיפור הזה. התיקון שלו. התנ"ך מראה לנו שהדמויות המעולות הם לא היו רחפנים. הם לא היו מלאכים כאלה שלא עושים כלום, הכל בסדר אצלם, הכל מושלם והכל יפה. המדהים אצל הדמויות הגדולות, שהן יודעות ליפול, יודעות לקום, ובגדול. זה הדמויות הגדולות בתנ"ך. תראו, כל הדמויות הכי גדולות בתנ"ך, תראו, זה אנשים שנפלו וקמו. וככה נהיים גדולים. האדם לא נהיה גדול שהוא מגיל אפס, הוא נהפך להיות הרב הראשי לישראל. עובר תהליך של נופלים, קמים, נופלים, קמים, ככה נהפכים להיות גדולים. זכיתם ללמוד פה אצל הרב אלעקים, הרב אלעקים זה המסר שלו בחיים, אני לא יודע אם שמתם לב.
יש הרבה מקומות בעולם, גם בעולם הישיבות, שמושג התיקון לא קיים אצלם. הם לומדים הרבה על תשובה וזה, אבל לא יודעים שצריכים לעשות תיקונים בחיים ולבנות את החיים ולהתקדם. יאללה, בואו נתקדם. אז אנחנו בפסוק י' ד', בסדר? אז הם צועדים שישה צעדים ודוד מחרקר. אנחנו בפסוק י' ד', פרק ו' פסוק י' ד'. ודוד מחרקר בכל עוז לפני השם, בסדר? מה זה מחרקר בכל עוז? תנו לי מילים אחרות. רוקד בהתלהבות. רוקד בהתלהבות ממש. ממש בהתלהבות. ואפילו כתוב לנו, ודוד, רגע שנייה, ודוד מחרקר בכל עוז לפני השם, וכתוב לנו אפילו מה? הוא לבש. דיברנו על הלבוש שלו? כן. דיברנו? לבוש והמעיל בוץ? יופי. אז הוא חגור אפוד בד, זה היה בגד הריקודים שלו. ודוד וכל בית ישראל מעלים את ארון השם בתרועה וכל שופר. דיברנו על חרדת קודש הזאת. והיה ארון השם בעיר דוד. אנחנו עוברים עכשיו לשלב השני של העלייה. ומיכל בת שאול נשקפה בעד החלון ותראה את המלך דוד מפזז ומחרקר לפני השם ותיבז לא בליבה. לפני שנדון מה היא עשתה ואם זה היה בסדר או לא היה בסדר, רק משהו אחד קטן. האם היא באה לאירוע הזה? היא הייתה באירוע העלאת הארון או לא? לא. לא, איפה הייתה? בבית. הגיעו נשים לאירוע הזה? כן. איך יודעים? לא יפה. כתוב אחר כך. אז בואו נראה שתי דברים שכתוב אחר כך. קודם כל, היא אומרת לו בפסוק כף. אתם רואים? עזבו כרגע מה היא אומרת, אני רק רוצה לדקור נקודה אחת. וישב דוד לברך את ביתו ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד ותאמר מה נכבד היום מלך ישראל אשר נגלה היום לעיני אמות עבדיו. זאת אומרת היו שם אמהות באירוע הזה ואתה נגלית ככה לעיניהם, בסדר? כי גלות נגלות אחד הריקים. וחוץ מזה כשדוד חילק שם צ'ופרים בסוף האירוע, כמו שהם מחלקים היום שקיות ממתקים לילדים שבאים להכנסת ספר תורה, שם לא חילקו שקיות ממתקים, חילקו משהו אחר. רק בואו תראו למי הם חילקו בפסוק י' ט' ויחלק לכל העם, לכל המון ישראל, מה כתוב? למי איש ועד אישה. אז היו נשים ומשום מה מיכל לא מגיע לאירוע הזה. אני עוד מעט אדבר על זה, יותר עוד מעט נגיע לזה. אני רק רוצה, אם כבר הגענו למתנות שחילקו בסוף האירוע, אז בואו רק נסגור את הפינה הזאת. זה לא מחייב, אבל. מה? זה לא מחייב, יכול להיות שאנשים יהיו בסוף. גם החלוקת פרסים הייתה בסוף. נו. אנשים היו שם... אבל מיכל נשארה בבית. אבל כולם היו שם, יכול להיות שכל אנשים נפגשו, רק בסוף כל העלייה לא היה אנשים. ובסוף רק היית אנשים. אתה מקשה קושיה טובה. תירוץ עין. לא יודע, אין לי איך להוכיח לי איזה. זה נראה שזה, לכן הבאת לכם את שתי הפסוקים. לעיני אמות עבדיו זה פשוט. לא, אתה גם אוכל בסוף. מה? כמו שהיא ראתה אותו, גם השאר הוא. אוקיי. היא ראתה אותו מהבית, אין לי איך להעלות לבד. אפשר, אין לי תשובה ברורה לך. ההרגשה שלי אומרת שזה מה שהיה, אין לי הוכחה. יותר ברורה מזה. אולי. בקיצור, זה קשה קצת, אבל נניח, בסדר. זה קשה שהוא חילק כאילו לאנשים שבכלל לא היו שם וזה, זה נראה לי קצת מוזר, אבל אין לי הוכחה ברורה לזה. בואו רגע, אם אנחנו דיברנו על השקיות ממתקים בסוף האירוע, אז בואו נראה מה היה בשקיות ממתקים האלה, באירוע הזה. וחלק לכל העם, אני בפסוק יוטט עוד מעט תחזור אחורה. וחלק לכל העם, לכל, אתם רואים, אנחנו לומדים את הפרק הזה קצת בדילוגים. וחלק לכל העם, לכל המון ישראל, למאיש ועד אישה, לאיש חלת לחם אחת. זאת אומרת, כל אחד קיבל חלה אחת. מה זה שפר אחד? שישית פר. זה הדעה המחמירה. הדעה המקהילה אומרת שזה היה מנה מכובדת. בסדר, כמו שהם מקבלים באירועים, מנה מכובדת, אז הדעה שאומרת שהכי פחות, אז הם אומרים שהוא קיבל מנה, כל אחד קיבל מנת בשר מכובדת. עוד שנייה רגע, נדבר על מנת בשר, רק תראו מה הדבר השלישי שמקבלים. שישה. השישה? אחד. מה? השישה אחת. מה זה השישה? כלי של יין. כלומר, כל אחד קיבל מהארוחה, זה לא היה ארוחה לילדים, לא קיבלו שם ממתקים, קיבלו לחם, יין, בשר. זאת אומרת שכל אחד בסוף האירוע יהיה ארוחה מכובדת. זאת אומרת, אירוע זה לא רק שזיסו ושמחו, רוקדים ושמחים, אלא גם יש בסוף ארוחה מכובדת. הוא לא יכול להשיב את כולם, אז הוא מחלק לכל אחד שכל אחד ייקח הביתה, יחגוג את אירוע, את האירוע המיוחד הזה. זה לא חלק מהקורבנות שהוא מכיר. לא, זה חוץ מהקורבנות, בסדר? אז לתת חלה לכל אחד מעם ישראל, מילא, זה לא כזה דבר יקר. לתת לכל אחד בקבוק יין? יקר. אפילו יין זול, וינו, לא יודע מה. יין זול, אפילו יין זול, עולה בקבוק 20 שקל. כמה אנשים היו בעם ישראל בתקופה הזאת? כמה נסגור בתקופה הזאת בעם ישראל? בתקופה הזאת אני לא יודע, אבל אני יודע כמה שנים אחר כך כמה היו בעם ישראל. כמה? מיליון 300. תסתכלו בשמואל בית, סוף שמואל בית, פרק כ"ב, כ"ד, שם זה המניין של דוד בסוף ימיו. בואו נראה מה כתוב שם. בשמואל בית, בפרק, שמואל בית, פרק כ"ד, שמואל בית, פרק כ"ד, שם כתוב בפסוק ט'. שמואל בית, פרק כ"ד, פסוק ט'. אתם רואים מה כתוב שם?
אוי? 800,000 זה חלק אחד, והחלק השני, איש יהודה, 500, כמה זה ביחד? 1,300,000. תסתכלו רגע בדברי הימים. מה? כן, זה רק חיילים. תסתכלו בדברי הימים, בפרק, פרק א', דברי ימים א', פרק א', דברי ימים א', פרק א', גם שם יש את המניין, רק המניין שם, כמה אמרנו? 1,300,000. בואו נראה בדברי ימים א', פרק א', פסוק א', דברי הימים א', פרק א', פסוק א', כמה המניין שם? 1,000,000. כמה זה 1,000,000? מיליון. הלאה. 400,000. 1,570,000. בסדר? 1,570,000. לא נעשה עכשיו את זה, כי זה לא הנושא שלנו עכשיו, אבל בואו רגע ניקח את 1,500,000, כי זה יסתדר לנו גם יותר בקלות. אז יש לנו 1,500,000, זה רק גברים שנלחמים. לכל אחד יש אישה? אני אסתר את השם. האישה יצאה להילחם? לא. למה? היום נשים יוצאות להילחם. אז גם בפעם זה היה ככה, לא? זה דוד לא היו חיילות? לא. כנראה שלא. היה רק מגבניקיות. רק מגבניקיות היה יצא דוד המלך. לכמה אנחנו מגיעים? 3,000,000. נניח היו שם רק גברים ואת הילדים נגיד השאירו את זה בשמרטפייה. נניח. בסדר? אז יש לנו 3,000,000 איש. בסדר? 3,000,000 איש זה 3,000,000 בקבוקים. כמה עולה בקבוק אמרנו? 20 שקל. כמה אנחנו מגיעים? כמה שתיים כפול שלוש? 60,000,000. זה היה לחתולים. מה? תקציב לחתולים. כן, כמו תקציב לחתולים, רק זה תקציב למי שבא לכבד את הארון. לא כל יום. לא מי שעושה מיהו. מי שבא לכבד את הארון הבריא. רק היין, לא? רגע, זה רק היין, רבותיי, שישית פר. בוא נקרא, אני בכוונה הולך לזה, כי את החתיכה השנייה קשה לחשב. שישית פר זה דבר שקל לחשב. פר כמה עולה היום? כמה? פתאום. כבשה עולה 1,600. שאלתי את נת, כבשה עולה 30 שקל, 30 שקל, כבשה עולה 30 שקל, 30 שקל קילו, כבש ממוצע עולה, סוקל 60 קילו, 30 כפול 60, 1,800, זה כבשה. פרה? 5,000, יאללה, שיהיה לכם, זה לא 5,000, זה נושק ל-10. 6,000. מה? 6,000 שאתה יכול לקטור. שיהיה טוב. 6,000 שיהיה טוב? יא, 6,000 שיהיה טוב. לא, גם השקל היה מאוד חזק. כבר שדוד המלך נראה לך, הבורסה זינקה, מה קרה לך? יאללה, רבותיי, אנחנו ב-3,000,000, אנחנו, 3,000,000, בוא, אנחנו צריכים לחלק את זה חלקי 6, כי זה שישית, כל אחד קיבל שישית. כמה זה 3,000,000 חלקי 6? חצי מיליון, 500,000, נכון? 500,000. 500,000 אמרנו כמה, אתם רואים שזה לא משנה 6,000 הזה. אתם נגיד 6,000? כפול 1,000. כפול 6,000, אז זה קל, עושים 6 כפול 5, כמה 6 כפול 5? 30. 30, מוסיפים את האפסים, 2, 4, 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מה הסכום? 3,000,000,000. 3,000,000,000. תוסיפו את הבקבוקים, תוסיפו את החלות, הבן אדם שפך שם, בסדר? הוא לא חילק שקיות הפתעה בשתי שקל, הוא שפך שם כסף. עד היום אנחנו בגירעון. נראה לך, נראה לך, אתה יודע איזה פריחה הייתה בעקבות דוד המלך. קרה לך, אתה רוצה שנקפוץ רגע דברים, תראה כמה כספים הוא ארגן לבית המקדש. אז זה מענקים כאילו. מה? זה מענקים. מענקים. בסדר, מענקים למי שבא לכבד את ריבונו של עולם. איפה היה לו את זה? מאיפה היה לו? לא היה לדוד הרבה כסף. כי באמת, כשבאים להמליך אותו... אין לי תוכל. מה זה עכשיו? רגע, בוא נפתח שם. ולא פתחנו את זה פה, נכון? בואו תפתחו בדברים א', אם אתם כבר בדברים א', תפתחו בדברים א', בפרק. פרק י' ב', בסדר? דברים א' פרק י' ב' זה פסוקים שפעם אנחנו ראינו, זה אנשים מגיעים לחברון כדי להמליך את דוד, ושם דוד לא מכבד אותם בארוחה. מי שמביא את הארוחה, בואו תסתכלו בדברים א', פרק י' ב', פסוק מ', מה? יפה, רגע, והיו שם עם דוד ימים שלושה אוכלים ושותים כי הכינו להם אחיהם. וגם הקרובים אליהם, עד יששכר וזבולון ונפתלי, מביאים להם בחמורים, בגמלים ומפרדים, בבקר, מאכל, קמח, דבלים, צימוקים, יין, שמן ובקר וצאן לרוב. למה דוד לא נותן משלו? אין לו. אין. באמת לא היה. כשדוד הקים את המלאכה, אין. אז היו צריכים, פתחו גיב צ'ק, ומי מוכן לבוא ולתרום עוגות לסעודה? לא,
אז היו גם מקדישים נכסים, נכסי למלך, נכסי למקדש וכל הדברים. גם היום יש. נכון, גם היום. הגיוני שזה נשאר. מה? הגיוני שזה נשאר. אולי. זה התורה, זה אנשים, אבל אנשים שמביאים, זה לא הוא מעצמו. כי לדוד לא היה. ממשת נבל, עם הלוחמים שם. מה? אבל הוא לא מקבל, הוא מקבל ארוחה. אני אומר, אין לו באמת, או שהוא כאילו צריך... נכון, אין לו, נכון, באמת, כן, נכון, אה, הבאת את זה כדוגמה לזה, נכון, ואין לו, אין לו, אבל דוד מקים את הממלכה, אני לא יודע מאיפה הוא השיג, אני יודע מאיפה הוא השיג, דוד, אתם יודעים מאיפה הוא השיג כספים? הוא כבש את כל העם לכיבושים, כיבושים, ככה הוא עובד. כיבושים, כיבושים, פשטו בגדוד, מה? פלישתים עכשיו... לא יודע, יכול להיות, יכול להיות שזה מהמלחמה האחרונה מול פלישתים, מה? לא היה לו אבל. הוא אוסף את זה, הוא אוסף את זה. תסתכלו בשמואל, בשמואל א' בפרק כ"ז. שמואל א' פרק כ"ז, שהוא היה בארץ פלישתים, אז בואו תראו מה הוא היה עושה, הוא היה פושט, קוראים לזה לפשוט בגדוד. הוא לא הביא את הנכסים, אבל... רגע, שנייה, הוא הביא והעירה להם, הוא לא בכך נתן להם. תסתכלו בשמואל א' פרק כ"ז פסוק ח', שהוא נמצא בארץ פלישתים, והיה דוד ואנשיו והפשטו בשמואל א', פרק כ"ז פסוק ח', שמואל א' פרק כ"ז פסוק ח', שמואל א' פרק כ"ז פסוק ח', בסדר? והיה דוד ואנשיו והפשטו אל הגשורי, הוא פשט בגדוד, בסדר? הוא הלך להילחם, והגזרי והמלכי כי הנה יושבות הארץ אשר מעולם הזה, פסוק ט', ויקה דוד את הארץ, לא חיי איש ואישה, ולקח צאן ובקר חמורים, גמלים, בגדים, בסדר? ויבוא אל אחיש, בסדר? לא כתוב שהוא הביא לו, שהוא נתן לו. וישב ויבוא אל אחיש, ואומר אחיש, אל פשטתם היום, ואומר דוד, הנגב וזה כולם, ואיש וישה לו אחרי דוד להביא גת, למור, פן יוגידו עלינו למור, כה עשה דוד וכה משפטו כל היום אשר ישב, ויאמן אחיש בדוד, האם כתוב שהוא נתן את הכל לאחיש? לא. יש לי ממלא כמה שהוא לקח, אבל בכל אופן, זה קרה לפני ההכתרה, אז זה סותר את ההוכחה הקודמת. נכון, מה? סותר את ההוכחה הקודמת, כי זה קרה לפני ההכתרה. לא, זה עושה בכמה זאת הגדול. לא, זה הייתה שיטת עבודה שלו, רציתי להראות את השיטת עבודה. אחרי זה הוא עשה מלחמה מול פלישתים שבאו על ירושלים, אז מן הסתם הוא שם לקח. אז הוא לוקח ו... לפני ההכתרה? הפלישתים זה היה לפני העלייה. הפלישתים אחרי שהוא עלה לשלטון, לפני העלייה. לפני שהוא מעלה את אהרון לירושלים. יאללה, יכול להיות שיהיו עוד מלחמות, זה לא ברור בדיוק מתי, אם היו עוד מלחמות באמצע או לא, לא ברור. טוב, יאללה, בואו נחזור לעניינו. אז זה דוד עושה, אז הוא נותן צ'ופרים גדולים לעם. למה? כי דוד, מה שהוא רוצה לשדר לעם, שמי שעובד עם ריבונו של עם, אני אצ'פר אותו. לא מי שנותן אוכל לחתולים, בסדר? הוא מי שעובד עם ריבונו של עם, אני אצ'פר אותו, נותן לו ארוחה מכובדת. שאנשים ישמחו, שיצאו מהאירוע הזה, וואלה, אני הייתי בעליית אהרון, יצאתי עם ארוחה מכובדת. זה עושה לאנשים את זה. זה משפיע. לא הגענו ונחנקנו ואנחנו רק רוצים לבוא הביתה כבר לאכול כי אנחנו גובים מרעב. יצאנו, מרוחה. חשוב למלך להשקיע בכאלה דברים. יאללה, בואו נחזור לפסוק ט' זין. אז והיה אהרון השם בא עיר דוד, בסדר? ומיכל בת שאול נשקפה בעד החלון, בסדר? אז עוד דבר לפני שאנחנו נתחיל, אנחנו ככה ברקעים, בסדר? אז מיכל בת שאול היא נשקפה בעד החלון, זה שקוראים לה מיכל בת שאול זה בכלל מוזר. למה? כי אם תקפצו רגע לשמואל א', אפשר לעזוב את דברי הימים לרגע, כאילו עד סוף השיעור, אנחנו לא נקפוץ לשם בעזרת השם. תקפצו לשמואל א' בפרק, בפרק, שמואל א' בפרק, רגע, נו? שמואל א' בפרק י"ט, שמואל א' פרק י"ט, בסדר? איך היא נקראת בשמואל א' פרק י"ט פסוק י"א? שמואל א' פרק י"ט פסוק י"א. מיכל אשתו, לא הבנתי. היא אשתו או שהיא בת שאול? גם וגם. גם וגם. היא גם אשתו וגם בת שאול. אלא שהתנ"ך לפעמים קורא לה בת שאול, ולפעמים קורא לה אשתו. תדעו לכם בכלל כלל התנ"ך, בדרך כלל התנ"ך נשים רווקות, בזמנים לבדוק את זה, נשים רווקות בתנ"ך בדרך כלל מתייחסות לאבא שלהם, רבקה, בת בתואל, תמר בת דוד, וכן הלאה, ויש מלא מלא דוגמאות, בסדר? תמיד אישה רווקה מתייחסת, ואישה נשואה, לבעלה, בסדר? יש את נבל הכרמלי וכו', יש שרה, יש את אברהם, יש את לוט, נכון. בסדר, אז בדרך כלל זה מה שקורה בתנ"ך. כשזה לא קורה, זה אומר דורשני. כשיש אישה נשואה, מה? תשובה של דוד, עונה לה מאביך. נכון. כשיש אישה שהיא נשואה ומתייחסים אליה פעם אחת כבת שאול, פעם אחת כאשת דוד,
זה אומר דורשני. למה פה מתייחסים אליה כאשת דוד? היא מתנהגת כמו אשת דוד, היא עזרה לו כנגד אבא שלה. בסדר, היא מחליצת אותו פה, אבא שלו שולח שליחים כדי להרוג את דוד, והיא ממש מגבה את דוד חבל הזמן, עוזרת לו לברוח וכו'. אז היא אשת דוד. פה היא נקראת בת שאול. למה היא בת שאול? מה לעשות, היא כמו, היא עכשיו בכובע של להיות הבת שאול, וזה גם זה הוא ייכנס בעוד מעט. מה? בשתי מיוחסת לחשוורוש? לא זוכר, תסתכל. לא זוכר. לא מיוחסת בכלל. לא נראה שהיא מיוחסת. כתוב בשתי המלכה, לא כתוב מיוחסת. זה גם אומר משהו. מה? אולי גם זה אומר משהו. שמה? שעצמאית. נכון, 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 נכון. זה מראה. מה זה אומר מטרד בת מיית עבד בת מיזה? לא, זה לא, זה לא, זה מה? למה אני אומר את זה? כי זה בעצם מוכיח של לא תוך כת. אנחנו, הנה עוד מקום שהוא בעצם מייחס אישה שהיא אשת מישהו לאבא של האור. נכון, לא יודע, צריך לתת שמה, אני לא חשבתי על האישה הזאת. צריך לפתוח ואילו, לא, נו מה, לא עברתי לכל התנך, בדקתי את כל הנשים. בדקתי הרבה נשים, אבל לא את זה. צריך לבדוק, הנה חינמי, לא יודע. צריך לפתוח שם בפסוקים, אולי אחרי השיעור נעשה את זה. אז בואו נראה. אז לא סתם נקראת פה בת שאול, בסדר? בפסוק תזן, והיה אהרון השם בא עיר דוד ומיכל בת שאול, ולא מיכל אשתו, היא נשקפה בעד החלון, ותראה את המלך דוד מפזז ומחרקר. רוצים עוד הקדמה? איך הוא נקרא בפסוק שלנו? ואיך הוא נקרא בפסוק תדוו? ואיך הוא נקרא בפסוק תי דלד? ואיך הוא נקרא בפסוק י' ב'? צריכים לחפש שם. נכון, בסדר? כי שם עוד מעט נדבר על זה, אבל תסתכלו בפסוק י' איך הוא נקרא? ואיך הוא נקרא בפסוק ח'? ואיך הוא נקרא בפסוק ה'? דוד, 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 דוד. למה פתאום פה נקרא המלך? יפה, היא הציקה! זה הציק לה שהוא לא מתנהג כמו מלך! אדוני, אתה מלך, תתנהג כמו מלך! היא נשקפה בעד החלון ותראה את המלך דוד! היא לא רואה את דוד, היא רואה את המלך דוד מפרזז ומרקרי, ככה המלך מתנהג! לא יקום ולא יהיה! הוא מחרקר לפני השם וטיבז לו בליבה, היא ממש בזה לו. אתם יודעים למה היא בזה לו? אתם יודעים איפה היא קלטה את היחס הזה לריקודים לפני אהרון? מאבא שלה. עוד מעט נראה את זה, לא עוד מעט, פעם הבאה בעזרת השם. ויביאו, בואו נעשה רגע, התנ"ך גם מפסיק לנו, ויביאו את אהרון השם, והציגו אותו במקומו בתוך האוהל אשר נטע לו דוד, והיה לדוד עולות לפני השם ושלמים, עוד פעם, קורבנות, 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 ויאכל דוד מעלות העולה והשלמים, ויברך את העם בשם השם צוקות, ומחלק לכולם, כבר ראינו את הפסוק הזה, אני פסוק כף. וישוב דוד לברך את ביתו, אחרי שהוא מסיים לברך את העם, הוא בא לברך את ביתו, כי ביתו לא יצא איתו. ותצא מיכל, בת שאול, לקראת דוד. עכשיו היא יוצאת לקראת דוד, למה היא יוצאת לקראת דוד ולא לקראת המלך דוד? אתה מתנהג, בסדר? ואתה אומר, מה נכבד היום? מלך ישראל! היא יוצאת בזיזול והיא אומרת, מה אתה המלך? זה ככה המלך מתנהג? אשר נגלה היום לעיני המאות עבדיו, כי גלות נגלות אחד דרכים, הפרשנים פה אומרים, מה זה שהוא נגלה? יש נגלה שהוא פשוט רקד וכולם ראו אותו רוקד. חלק מהפרשנים מסבירים שכשרוקדים, מה קורה לחולצה? יוצאת החוצה, בסדר, מילת לת זה, ואז לפעמים הבשר נגלה, מה לעשות? נכון? הגופיה יוצאת וזה, אז מה לעשות, לפעמים רואים. אז או ככה או ככה, מה שהיה מיוחד בבית שלה, שזה היה בית של צניעות מאוד, שהוא היה אדם מאוד מאוד צנוע, לא סתם כשהוא הולך שם במרדפים אחרי דוד, כשהוא רצה לעשות שירותים לנו נכנס, למערה, הוא היה אדם באמת צנוע, רק הצניעות שלו הייתה עד הסוף. ודוד פה, בנקודה הזאת, החליט שכנראה הצניעות לא מתאימה, למה הוא עשה את זה, למה דוד חשב שהצניעות פה לא מתאימה? כי הרי ודאי שדוד היה צנוע, אתם יודעים למה? המשך יבוא שבוע הבא, נגמרנו הזמן.